אוצר הארץ עובד על פי הנחיות של רבני מכון התורה והארץ ובדין של אוצר הארץ. אנחנו בודקים כל חקלאי אם אכן הוא עומד בקריטריונים ההלכתיים, ואז, רק אז, יכול הסיטונאי לקשור איתו קשר מסחרי. הרב ברנס, זה אמי מוירמן, חקלאי שאנחנו עובדים איתו עמוד שני. אין לו עודף. הוא פה, אתה רוצה לו שייכנס, יש בעיה איזה... רק איזה עיתון אביב, כמו... אמר לפני, כן, אבל אין לו אישור של רב או משהו, אין לו אישור. שמי אמירם מוירמן, נכנסתי לחקלאות כמו שאול המלך, שאלה לחפש את ההתנות ומצאת המלוכה. למעשה כל עבודת החקלאות היא יצירתיות. זו סימפוניה בלתי נגמרת. המוזיקה היא כל השנה. אנחנו מרגישים שאנחנו שליחים של הקדוש ברוך הוא. אני מגדל שסק ומישמיש כמה זנים, אפרסקים כמה זנים, ענבי מאכל כמה זנים, תפוחי ענה וענבי מאכל. בשמיטה אנחנו לא מאבדים ומשאירים, עושים לפי דיני שמיטה, נוהגים לפי דיני שמיטה. אנחנו נותנים את זה לאוצר בית דין השנה, וחתמנו הסכם איתם, ונקווה שיהיה בסדר. אתה את הדפנים זמרת לפני ראשה? אני את הדפנים, את המזכרת לא זמרתי לגמרי. והקיץ נשאר ככה. אני פשוט מחכה שיגידו לי מה לעשות. אנחנו קשרנו את הקשר ההפצתי עם ביקורי שדה דרום ועם שפיט, בתור סיטונאים גדולים, זה אחד הלקחים הגדולים ביותר שלנו מהשמיטה הקודמת. לקחנו פשוט בעלי מקצוע שמכירים את החקלאים, והם אלה שעושים גם את הרכש, גם את הסידור של הסחורה, גם את ההפצה שלהם לחנויות, ככה שכל הצד הלוגיסטי ירד מהכתפיים של אוצר הארץ בקטע המעשי. אנחנו נמצאים בשטחים באזור נגב המערבי, מושב עמיוז. עכשיו אנחנו נמצאים בכתיב של פלפל, שהוא קדוש בקדושת שביעית, אוצר בית דין. את החקלאי הזה ספציפית החתמנו לפני ראש השנה, בשביל שהוא ייכנס לאוצר בית דין. השתילים האלה נשתלו לפני ראש השנה. פלפלים קדושים בקדושת שביעית. הגידול הזה אמור להמשיך אם יטפלו בו כמו שצריך עד ניסן. כמובן שיש לנו עוד שטחים של פלפל שימשכו קצת גם אחרי, ושגם קדושים בקדושת שביעית. ועבודה מתבצעת בצורה כזאת שיום לפני אני מקבל הזמנות פר חקלאי, כמה כמות משוערכת של משטחים אמורים לצאת, ואני במשך כל היום מסתובב ורואה באמת שהתאילנדים כותבים החעמות המסומנות, חעמות של האוצר בית דין, שהסחורה לא מתערבבת עם סחורה של היתר מכירה. ובסוף כל התהליך אנחנו חותמים על תעודות שבעצם נשלחות לשני המרלוגים הגדולים שלנו, שזה שפיט וביקור שדה דרום, ומשם מתפזרות לכל החנות של אוצר הארץ. בצורה כזאת שאנחנו יודעים שהוא מגיע לבית אריזה, זה המשטח באמת שהוא לאוצר בית דין, שלא יתבלבל לנו בדרך עם משהו אחר. ואחר כך, בתעודת משלוח, רואים את מספר המשטחים שיצאו לנו, וחותמים על התעודת משלוח גם בחותמת מיוחדת של האוצר. יש בעיה בסחורה? גזר הארוז אוצר בית דין, וגם זה מסומן. כל השקיות מסומנות. תראה. כל שקית מסומנת כשקית אוצר בית דין. עולה מצרים. זה ישר מסומן, זה מגיע ככה מהשיווק, שאנחנו מתואמים עם המשגיח שם. אוצר הארץ זה רק קטע כשרותי. אנחנו קונים את התוצרת מהמגדלים, אנחנו משלמים למגדלים. אנחנו, המגדלים מורזים את זה לפי דרישות שאנחנו מבקשים מהם. התוצרת מגיעה לפה, אנחנו בודקים אותה, בודקים את האיכות שלה. איזה רמה היא, רמה גבוהה, רמה בינונית, רמה נמוכה. אנחנו מסווגים את התוצרת לפי האיכות שלה, מכניסים אותה למחסן, מלקטים אותה, ואחרי זה שולחים אותה מלוקטת ללקוח הסופי. לגבי אוצר בית דין, שם אוצר הארץ יותר פעיל, שם הוא גם קובע את המחירים, וכמה נשלם למגדל וכמה נמכור ללקוח הסופי. למה באוצר בית דין זה לא למטרות רווח, זה למטרות שירות, מה שנקרא. יש פה חיסוי הוצאות.
אז מי שקובע את ההוצאות ואת העלויות, אז זה כל אוצר הארץ. הם עושים את המחיר קנייה ואת המחיר מחירה. זה המחסן של אוצר הארץ, יש פה שילוט. גם שהמשגיח הולך לשירותים, הכל סגור, שאי אפשר להיכנס. יש כל אוצר בית דין, הנה מדבקה אפילו פה. ויש לך פה אפילו את החתימה של המשגיח שהיא נבדקה ועברה בדיקה של כשרות. שמים אותה פה בשביל הסריקה. זאת העגבניה של אוצר בית דין יפאי. אנחנו מקפידים מאוד על הסחורות. כמובן שכל הלקוחות של אוצר הארץ יהיו מבסוטים ושהכל יהיה כמו שצריך. זה העגבניה. כמובן שיש לנו פלפל חריף, אוצר בית דין. פלפל ירוק, אוצר בית דין. פלפל בהיר, אוצר בית דין. ופלפל אדום אוצר בית דין. כרגע הפלפלים והעגבניה והחצילים הם נמשכים עד כמעט פסח כאוצר בית דין. אחרי זה הם יהיו גם קו עולה מצרים, ואז אנחנו כמעט כל הירקות כמעט סיימנו אותם כאוצר בית דין, וכמובן אנחנו מתחילים הכל עולה מצרים. זה הפירות שעדיין אין להם, זה לא עדיין לא אוצר בית דין או שום דבר. בחודש רביעי נכנסים הפירות לאוצר בית דין. כרגע זה רק צריך להיות לנו חתום שזה לא עורלה. זה הפרסמון, כמו שאתה רואה. בלי פרטים, קשור למשגיח, לשימי או לחיים. למה זה בלי זה? למרות שיש הכל בסדר. אני רוצה שיתרגלו. כי כשהסחורה הזאת מגיעה למחסן, היא נלקטת עבור החנויות, בפיקוח מתמיד ומלא של המשגיחים שנמצאים במרלוג. לאחר שהם מסיימים את הליקוט, אנחנו מדביקים מדבקות של אוצר הארץ לכל אחד ואחד מהקרטונים. מחתימים את התעודת משלוח שמגיעה לחנות, וזה בכדי שהמשגיח שנמצא בחנות וקולט את הסחורה ידע שהסחורה הזאת הגיעה בפיקוח של משגיחי אוצר הארץ, שהיא באמת מגיעה מהמרלוג על פי כל ההנחיות ההלכתיות. יש היום קצת פחות מ-140 חנויות שפרוסות בכל הארץ. יש חנויות ביישובים קטנים ויש חנויות בערים גדולות. יש גם רשתות שיווק שאנחנו בתוכן, כמו רמי לוי עם חנות בגוש עציון ובאדם, ויש מספר חנויות לרשת ינות ביטן. אנחנו מנסים אסטרטגית להגביר את הקשר עם הרשתות שיווק, ויש את החנויות הרגילות, חנויות הירקות האחרונות והמיני מרקטים שלשם אנחנו מומחים. יש גם מחירות קהילתיות בכמה נקודות מחירה. אנחנו מקווים שזה גם יימשך לאחר שנת שמיטה, רשת חנויות של אוצר הארץ, ואני חושב שסך הכל עושים עבודה יפה, גם בשוק הקמעונאי של אוצר הארץ, גם בשוק המוסדי של אוצר הארץ. אני שומע מלקוחות ברמה של שביעות רצון, המחירים הם מחירים סבירים, לא מנצלים את הקטע של הכשרות בשביל להרים את המחירים או דברים כאלה כמו שיש בכשרויות אחרות. הציבור קונה, חוזר וקונה, וסך הכל זה עובד, עובד טוב. גם הציבור משלם מחירים רגילים וסבירים, די דומה למחירים של היתר מחירה, ומקבל כשרות מעודרת של אוצר הארץ, שמיטה עם גבול עולי מצרים וכל מה שקשור מסביב, אוצר בית דין וכל היתר הכללים. אני רואה את הפרויקט הזה בהחלט ברמה לאומית לחיזוק החקלאות היהודית על פי ההלכה, וחשוב שהחקלאות הישראלית תתפתח, כי זה דבר חשוב לאחיזה שלנו פה בקרקע. מתכוננים אחרי השמיטה בעזרת השם לפתוח רשת חנויות של אוצר הארץ, שהסימנים העיקריים שלהם יהיו הראשון, חקלאות יהודית בלבד, שניים, נקי משאריות חומרי הדברה, ושלישי, זה הקטע שכל החקלאים שלנו לא יחללו שבת בשטחי הגידול. ואז נפתח רשת חנויות שלאט לאט אנחנו מקווים שהיא תגבר ותגדל, אולי נכניס לה עוד מוצרים קפואים ושימורים, הכל מחקלאות יהודית, ושבעזרת השם נגיע לשמיטה הבאה, אתם תגיעו, אני כבר יהיה פנסיונר, אז לא נקום כל 7 שנים, אלא נהיה דבר כבר מוכר ומבוסס גם בארץ, בעיקר בציבוריות שלנו.